3 של שיירת הטנקים. אז בפרק הזה היום אנחנו נשחק כמובן טנק אונליין. להזכירכם, ככה נראה הטנק שלנו, עוד רגע יופיע. אז ככה הטנק שלנו בעצם נראה, אנחנו יכולים לראות אותו בכל הזוויות. אנחנו לא שינינו יותר מדי את מבנה הטנק שלו, אבל זה רווח כן. אבל אנחנו יכולים לשנות אותו. אני אשנה את מבנה הטנק להורנט, מה שמופיע כאן, סימן העבר שלי, וכיוון שהוא די מהיר, בעיקרון וואספ זה הטנק הכי מהיר, אבל בגלל שהוא לא חסין והורנט יותר חסין, אז אני מעדיף קצת פחות מהירות ויותר חיים, אז אני אקח את ההורנט תמורת 350 מהירים. ואנחנו ניגשים לבטל הראשון שלנו, זה השרת. אני אקח את השרת הזה, אני רוצה להציל את החולים ממוות. אוקיי, אז אנחנו בתוך הקרב. כמו שאתם רואים אנחנו הרבה יותר מהירים. הרבה יותר מהירים. יש לי פה כמה יריבים טובים שנוכל פה הדגל שלנו, אז אני אחזיר אותו למקום. אני לקחתי את הדגל קש בינתיים בזמן שמישהו לקח את זה שלנו. איזה באס. איפה כל האחרים? מה, אני היחיד שעושה פה משהו? בכלל להשיג דמג'. דמג' זה ממש. אתם רואים שגם הטנק הזה עושה כל מיני דריפטים, שזה כל מיני דריפטים כאלה. בואו נחסל את החמוד פה. חמודי. ב4-1 שזה די כואב. אבל הנה. זוז. יופי של קיל. עוד קיל. אנחנו במאזן טוב כרגע של 2-1. איזה באס הרקוד. איפה כולם? איפה כולם? בואי נמני. בוא. יופי של קיל. בואי הנה. יש מישהו חיים? אני את החיים. טוב, אבל
הרבה יותר מאיתנו. 5 ואנחנו 3. יופי, דאבל קיל. איזה דריפטים אני עושה עם הטנק הזה, וגם הטנק הזה הרבה יותר טוב. Our team doesn't have enough players, one pointed earlier. אין לנו מספיק שחקנים. בונה. פסיש. ואני היחיד שעושה כאן משהו. בוא ננסה לגנוב בהמברגר. בתקווה שתהיה כאן גולד בוקס. אוקיי, זה יסתיים. אני יוצא לזה טוב, יש פה שם. ניכנס אליו, נעים אותם, גד, כולים, קבור. אוקיי, נייס. אני עושה למה ניתן בש לי בעץ. אוקיי. אתה הורג אותי, תירגע מהר. יש פה דמג' אחד. אוקיי, עכשיו אני פי... ותמת, תמת. יש לי פה ספיד מהנקודות שהרווחתי, אז אני אטוס לזה שלי כשאני מתאמן. איתם בא, לא ראית אותי. אוקיי, שמתי את זה אצלנו, זה עלה לנו דבר ראשון הרבה בסרגל הלבל שלנו, כששאלה אותנו כמעט בשליש. אתם רואים פה למעלה שאני מאוד קרוב ללבל הבא. שלא איזה... יודע מה?
הצהוב זה מה שעולה לי, זאת אומרת, זה עלה לנו בהרבה. בואנה, יופי, כי עוד קיל עלה לנו בדר ואת הסרגל שלנו. עכשיו אני משולב, איזה טמבלני. שכחתי שרוצים על דלית שזה סרטיסטים. חבל אני מוותר אבל על דאמג' ועל הגנה, כזה טמבל. טוב, יאללה. טוב, זה הולך להיות פרק די ארוך כי לא הספקנו יותר מדי ויש עוד 8 דקות אוקיי, ואני מחזיר את הדגל חביבי, מה מאזן עושה? 5-1. אני מלא, ראיתם פה עבר? אני מלא. יש פה דמג'? זה רק אני ועם קצת יותר לחצי חיים בספיד בוסט פיד. ראיתם זה כמה העלה לנו? זה לנו בדי הרבה אבל 7-0 תמות! מי הורג אותי? טוב, אז הרגתי 7 והרגתי פעם שנייה שלא יתעורר עכשיו אני טריפל יש פה מלחמה זה מלחמה נגד הזמן, קדימה, שמרו עליי. די הרבה, למה אנחנו קוראים? נראה לך אתה הורג אותי, נראה לך. אני הכי טוב במשחק 276 נקודות. זה ממש לא מה שציפיתי, כי אני חושב שאני The enemy team doesn't have enough players around my okay.
אין להם שחקנים, יש להם 3. אוקיי, אנחנו כמעט עולים טנגה. זאת אומרת שעוד קיל אחד ואני, או שמשהו שמביא לנקודות כגון דגל או וואטאבר. אני צריך דאמג'. יש פה חול חמוד שצריך לסדר. אוקיי, הסתיים המשחק. אני אעשה עוד פעם את המשחק כי מי אני שאני אגיד במשחקים שלי. כרגע אין לי צופים, אבל אני מאמין שיהיו לי, כי אני חושב שאני מעלה תוכן מאוד איכותי. שם לי ספיד, כי אני עצלן ואין לי כוח לחכות יותר מדי. אומייגאד, מה היה השם הזה שהיה שם? יש! עליתי לבל! קח את הדגל. עליתי לבל לשתי חצים. אני לא יודע, קפורל קוראים לזה. איזה באסה, הפסדתי לה את הדגל כי אני טמבל. בואנה, יש להם רק שחקן אחד. what the fuck. ספיד, יש לי פה בוסט, איפה שהוא עומד. ולמה הוא לא עושה כלום? עכשיו אני משולב. לוקחים לנו את הדגל. למה אני לא, אף אחד לא לוקח את הדגל שלו? מעניין אותי לדעת. איזה דריפטים אני עושה פה? טוב, אני חייב תיקון. לא את הדם שדלק. אז יש לי פה דם של השלב חדש. A new damage. I want to steal this flag. אני חושב שבעיקרון אני והוא השחקנים הפעילים. בוא נראה אותך, בוא נראה. אוקיי, עכשיו טעות בחשיבה, אני לא השחקן הפעיל היחיד. אבל אני כן הוא זה שעושה הכי הרבה. והוא שהרג אותי קודם פרש, ואדום חדש מצטרף. בואנה, הבחור הזה לא פרייר. כאילו, אני רואה שהוא הורג הרבה, וגם עכשיו הצטרף לעוד אחד. כאילו, 2 עכשיו ל2. אבל שהוא עושה משהו. אז הוא שומר על הדגל. טוב שהוא עושה את זה, כי יש רבים שרוצים לחטוף גלים בחיים שלהם.
כמוני, חסר חיים. מה הוא עושה? I'm gonna to fight him. מה, בגלל שהוא זה גדול אז אני... וטנק גדול אז אני אקבל הרבה נקודות על זה? לא חשבתי. או שזה לפי כמה יריות אני מוציא כדי להרוג. נחדש את הכל. ראיתי אותו עובר מעל הדגל, חשבתי שלא לקח. איפה הדגל? לא כבר נתונים טיפשים, תעשו משהו. תחזיר. תחזיר. אוקיי, נייס, יש עוד 9 דקות לפרק. בוא'נה, אין להם שחקנים בשיט. יאללה, תצטרפו כבר שחקנים. יאללה, שמישהו יצטרף. הוא יודע שהוא לא עושה עם זה כלום. כאילו, אין טעם. מה יש לה? אני לא רוצה לבזבז את הזמן שלכם, אז אני אקח את הדגל ובזה אני אסתיים את הפרק. אני מצטער שלא על הפרק כל הזמן הזה, לכן היום יעלו 2 פרקים בוודאות, כי עכשיו סוכות. Everybody know that. So, תודה לכם שצפיתם, אני הייתי אופן גיים מהיר. אוקיי, אז אני קיבלתי כל מיני טנקים ערבים חדשים. ננסה אותם בפרק הבא את כולם, נעשה כזה פרק מיוחד כזה של ניסוי ערבים. ונתראה כבר בפרק הבא, אל תשכחו לעשות סאב. אם אתם רוצים לתרום לערוץ מבחינה כספית, אתם מוזמנים להיכנס לקישור שמתחת לסרטון. אני אראה אתכם בפרק הבא. יאללה ביי.